הגענו לכאן, רדפתי אחריו, ראיתי אותו עדיין רץ עם סכין. הוא לא זרק את הסכין. והוא רץ, ואני צועק אחריו, וואקף, וואקף, עצור, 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 וואקף, וואקף, וואקף. הוא המשיך לרוץ, המשיך, המשיך, המשיך לרוץ. לא רציתי לראות בו בהתחלה, כי פחדתי לפגוע, הייתי במרחק יחסית גדול ממנו. פחדתי שאם אני מפסיק, מפספס אותו, אז אני בעצם פוגע בעובר אורח. יש פה כיכר לפנינו, שאם אני מאבד אותו, אז אני בעצם, כל מי שעובר בכיכר יכול לקבל כדור. ואז בשלב כלשהו, כמה שאפשר, הדבקתי אותו בריצה, אני והבן. ואז בשלב כלשהו עברה אישה מבוגרת מולו. הוא כבר הגיע למרחק 10 מטר ממנה, ואמרתי, תקשיב, זה או עכשיו לתת לו כדור, או שהוא דוקר אותה. כאילו, זה שיקול דעת שאני לא יודע מתמטית אם זה נכון, אם הייתי פוגע במישהו אחר, כן? זה יכול להיגמר אחרת, אבל עצרתי, חסתי בין כוונות, נתתי לו כדור, והוא נפל 5 מטר ממנה. כדור אחד. כדור אחד. מדהים. ואני יכול להגיד שמשהו שהוא חשוב ביותר, ברגעים האלה של ה... ברגעים האלה יש כל הזמן פחד משפטי. אני יודע שאני רואה בן אדם עם סכין, ואני רואה שיש, אני רואה בן אדם שהוא פגע באורחת שלי, ויש לו כוונה, אמצעי, יכולת, הכל, ועדיין יש פחד משפטי. זה במשך שנים מה שחינכו, ומה ש... אחד הדברים שנתן... יש מדיניות אחרת היום. באמת, אני אומר לך, בזמן של הריצה, שאין הרבה זמן לחשוב, אני חושב שמה שקרה בזכותך, בחודשים האחרונים, נתן לי עוד כוח לראות. אתה יודע, יש רגעים, אני הותקפתי על המדיניות הזאת, ויש לי עתירות לבגץ נגדי, ויש רגע, וזה הרגע, שאתה אומר, הכל שווה. הצלתם חיים של אנשים, הצלתם חיים של אנשים, אבל הגיבור שלך שיצטרף אליך. האמת זה הרבה בזכותו, בזכותו, כי הוא רץ בלי נעליים, רץ אחריו, ואני מדביק אותו, והוא אומר לי לכאן ולכאן לרוץ, כי הוא יותר מהיר, והוא תפס אנשים בדרך ואמר להם, לאן הוא הלך, לאן הוא הלך, והגענו מרחק ממש 5 מטר מאישה נוספת. פשוט מרגש, אני מתרגש, כי באמת זה שווה הכל, שווה הכל. אתה הצלת כאן חיים של אנשים. הצלת חיים של אנשים, ושווה היה להוביל את הרפורמה הזאת רק בשבילך, בשביל האירוע הזה עכשיו. רוצה לחבק אותך.